כמה שיותר מוקדם, לא להמשיך לעבוד עם המצבים האלה, כי זה עלול להיות באוכראי במצב קיצוני יותר. דבר נוסף, לגבי הרמת קבינה, אני מזכיר שבתוך, בפאנל התחתון של לוח המכוונים, בערך הנהג ימנית, יש פאנל שעליו כפתור, אני לוחץ בשביל להרים קבינה, לחיצה עליו, אני יורד, סגר דלתות, יורד לחזית, פותח את הגריל, בא לכאן, מצד ימין של הרכב, ופה למטה, המשאבה ההידראולית הדו-כיוונית, אני מרים את הבורר הזה כלפי מעלה, אוקיי? כלפי מעלה, במקרה כרגע אני גם מחזיר חזרה, אני מרים כלפי מעלה, סוגר דלת, ואז אני מגיע לכאן, למתג הזה, לחצן הזה, החשמלי, לחיצה עליו, ואז תשמעו רעש של טרטור, של מנוע חשמלי שמפעיל את המשאבה הדו-כיוונית, ומרים את הקבינה, בבקשה, עד הסוף, עד סוף מהלכה. בשביל להוריד את הקבינה, אני עושה את הפעולה הפוך, מוריד את הבורר כלפי מטה, ושוב לוחץ כאן, כי הבוכנה היא דו-כיוונית, עד שהקבינה מתיישבת בהריסות, ממשיך ללחוץ עד שינוי ברעש של המשאבה, רעש של עומס, שבא לתת תמונת מצב שכרגע הבוכנה. אוקיי, מכל אוריה, בקיבולת 35 ליטר, תזכורת, דגש. אוריה מאוד חשוב לתדלק בתחנת דלק, מכמה סיבות. אחד, טריות האוריה, תחלופה, הרבה מסעיות, הרבה לקוחות, זה מצביע בגדול על טריות. 2, אחסנה ברמה טובה בתחנה. רצוי מאוד להגיע במד האוריה קרוב לאדום או לפחות לרבע מכל, כלומר לפחות 80-85% תנועת מצוף כלפי מטה. מכניס את האקדח פנימה, מתדלק. ברגע שהוא קופץ, אני מיד מוציא אותו החוצה, סוגר ונוסע. לא למלא מכל עד המפקד בשום מצב. אוקיי, במתג הזה בדלת למעשה אני יכול להתניע את המנוע כאשר הסוויץ' פתוח, או מתג הצבא פתוח, ואין צורך לטפס לאוטו או להניע מלמעלה, אני יכול להניע מכאן כמתג נוחות. אוקיי, אז יש פה עוד אופציות לדוגמה ל-PTO וכדומה, אבל כרגע ברכב הזה זה לא קיים, אני צריך להפעיל PTO מבפנים, מלמעלה או ביחידת בקרה מאחור. בסדר? אוקיי, יצרן הכבאית, המכלית, למעשה שינה את מיקום המצברים מצד שמאל לצד ימין בגלל דרישות שלו, ולכן המפסיק זרם ה-24 עבר לצד ימין, ממוקם כאן. כאשר הנהג הפעיל מקסי, בלם חניה מכני, באופן אוטומטי, אתם רואים את השסתום החד-כיווני הזה, אני מקבל בלימה פנאומטית בשני האפסרנים הקדמיים, בעבר לבלימה המכנית מאחור. כלומר, להבטיח לי שהאוטו לא יזוז בשום סיטואציה. מאוד חשוב, בטיחותי. אז יש לנו הגה עם כמובן בקרות מההגה. צד ימין זה הקטע של הכניסה לתוך מחשב לוח המכוונים. יש פה לא מעט פרמטרים שאני יכול להוציא, לשים על הלוח וגם לנטר או לקבל נתונים, וממש לא מעט נתונים. אני רוצה להדגיש שבלוח המכוונים הזה למעשה אין פה לא קיים מד טמפרטורת מנוע כסטנדרט, לא קיים מד לחצי אוויר במעגלי הבלימה, לא קיים גם מד לחץ שמן. כלומר, במידה ויש סטייה או בעיה מסוימת עם אותן מערכות, אוטומטית הפרמטר עולה על הלוח, אבל הנהג, כלומר, אותם פרמטרים שהם לא מגובים במדים על הלוח המכוונים, עדיין קיימים. אם הנהג עדיין רוצה עכשיו לטפס בעלייה ולעקוב אחרי טמפרטורת מנוע כי יש איזה חשד מסוים, הוא מעלה דרך מחשב לוח המכוונים, בקרת הגה, את הפרמטר הרצוי ומעלה אותו על הלוח. כלומר, הוא תמיד יכול לעקוב אחרי טמפרטורה או לחץ ומעגלי אוויר וכדומה וכדומה. צד שמאל של ההגה זה צד שיותר קשור לקטע של התפעולי של האוטו, כלומר אם אני רוצה קרוז קונטרול, אז לחיצה על הכפתור הזה פנימה, הפעלתי את הקרוז, רוצה להגביר מהירות, אני מעלה את הלשונית, רוצה להוריד, מוריד את הלשונית, כאשר הברקמטיק כבר מחובר למפרע. אם אני רוצה כרגע להרים טורים שהאוטו בעצירה, כמובן בניוטרל,
אוקיי? רוצה להרים טור, נקרא לזה גז יד, אני מבקש את הרחבה מרים, מבקש את התחתונה הקטנה מוריד. אוף, להוריד את הפרמטרים כרגע למצב שלא יופעלו בכלל. הכפתור הזה פה בחזית, פה למעלה, למעשה זה אותו כפתור שמכניס לי לפעולה את תוספות של מערכות הבטיחות שהן חלק מהתקן מיולי 24 כתקינה אירופאית, ואנחנו למעשה מאמצים בישראל את התקינה האירופאית, ולכן איתו אני נכנס, ואז על הלוח המכוונים אני מעלה את כל המערכות. כאשר עם הכפתור התפריט אני למעשה הולך שמאלה או ימינה, אני בוחר את המערכת שאני רוצה כרגע לכוונן אותה, בסדר? או בכלל להרים אותה למסך. כנ"ל נושא של לחצי האוויר בצמיגים וטמפרטורה, הכל קיים, רק שהיצרן מן הפריד את הצמיגים, את הטיפול בצמיגים, את לחץ האוויר והטמפרטורה, הוא הפריד מאותה מערכת, הוא שם אותה פה בצד או בדרך בקרת ההגה, משיקולים. אוקיי, האוטו מתחלק לשניים, כמובן ימין ושמאל, כל המראות מתכווננות למעט המראת הבטיחות הזו, אוקיי, שלמעשה משקפת לי מי עובר מתחת לאוטו, מתחת לאף של האוטו, מצד ימין, שתחמת. וכמובן הנהג בורר את זה באמצעות בורר ימין ושמאל, ככה שכל המראות מתכווננות בלוגיקה מאוד מאוד מוכרת ופשוטה. לגבי הנושא של הגיר, תפקוד של הגיר, זאתי הידית, אוקיי, כשאני רוצה לנסוע קדימה, אני עושה את הפעולה הזאתי, בקרת גיר תבחר הילוך מ-1 עד 5, אבל מבקש את מעורבות הנהג לשיקול דעתו באיזה הילוך מתאים יותר להתחיל פה בהתאם לשיפוע והעומס. אנחנו רוצים סגירת קלאץ' בטווח קצר, לא להכביד על הקלאץ' יותר מדי, להפחית שחיקה. רוצה לנסוע אחורנית, עוצר את האוטו, שם את הגיר ישירות ברוורס. אם אני רוצה כרגע להוציא את הגיר לניוטרל, אני מוציא את הגיר לניוטרל בלחיצה על הכפתור הזה פנימה, ואני מקבל פה אינדיקציה שהגיר שלי בניוטרל. בסדר? אוקיי. כל ירידה של הבטיחות, כל ירידה של הנהג מהרכב, קודם כל מקסימום משולב. לא אכפת לי שהגיר יישאר בהילוך, פחות חשוב לי, הגיר בלעד אחרי יצא לניוטרל אחרי 3 דקות, כי זה ברירת מחדל של הבקרת גיר, אבל אני רוצה להבטיח מקסימום משולב בכל מצב שהאוטו לא יזוז. אין מצב כזה. אוטו נהג יורד מהאוטו, מקסי הוא מספר 1. הגיר, ניוטרל, מצב שני. פחות חשוב. אוקיי, אם אני רוצה להפעיל את הגיר באופן ידני, כלומר למנוע מצבים של החלפת הילוכים אוטומטית, כאשר אין בהם היגיון, או אפילו עלול לעשות לי איזשהו נזק מסוים, אז אני מעביר את הגיר בלחיצה לכפתור הזה למצב לחיצה עליו, אני אקבל את האות M על המסך, כלומר אני במנואל, ואז אני מוריד או מעלה או משאיר את ההילוך הנוכחי מופעל. רוצה לחזור למצב אוטומטי, אני נותן עוד לחיצה כאן, ואז ה-M נעלם, אני במצב אוטומטי. רוצה לשנות תוכנת גיר, דיברנו על זה בכיתה, אז אני עובד עם הסקרולר הזה על העית עצמה, שהוא למעשה מחליף לי מ-efficiency לפרפורמנס, וזה הילוך, או למנובר, אם אני רוצה תוכנת תמרון ברזולוציה מאוד מאוד מעמיקה, אלה האופציות שיש לי, אבל תמרון זה לא תוכנה לנהיגה, זה רק לתמרון, אבל הפרפורמנס והאפישנסי בהחלט כן. ודיברנו על ההבדלים בכיתה למעלה, מתי אני מפעיל יותר את האפישנסי, עולה עכשיו את נסרים, עולה למעלה, שיפועים קבועים וארוכים, ואני אעבוד על פרפורמנס, על האדום. אוקיי, פה יש לי 2 מתגים, אחד נועל מחלק כוח ואחד נועל דיפרנציאל. מאוד ממליץ בירידה מהאספלט לשטח, להרים רגל מהגז כשהאוטו במהירות איטית יחסית, וכבר להפעיל, לא צריך לעצור, להפעיל את הנועל מחלק כוח. במצב הזה אני גורם למהירות זוויתית קבועה, אחידה, בין הדריישת הארוך שיוצא מהגיר למחלק כוח לסרן שלישי, עם הדריישת הקצר שנמצא בין 3 ל-4. אותה מהירות זוויתית במצבים האלה תגרום לי פחות עיבוד אחיזה, יותר רצף בהעברת הכוח מהמנוע לגלגלים, היות וכל הגלגלים מסתובבים באותה מהירות בדיוק כרגע. הרצף יישמר בצורה יותר טובה. הכפתור השני, הנועל דיפרנציאל, אני אשאיר אותו, אני אפעיל אותו כאשר אני רוצה להגביר את כוח האחיזה, אבל אז אני מוגבל כמובן בהיגוי, הגה חייב להיות ישר. עם השמאלי, נועל מחלק כוח, היגוי חופשי לחלוטין. אוקיי. כאשר הגיר משולב, ולחצתי על דשת הבלם, בהתייחס לזווית השיפוע שלמעשה בתוכנה שכרגע מתקבלת מחיישן שיפוע בגיר, נורית של מקסי תדלק לי בירוק. כלומר,
אני כרגע על בלום עם Easy Start לפרק זמן של 2.5 שניות, עד מרגע שהרמתי את הרגל שלי מהדשת הבלם, בשביל לסגור את הקלאץ' למעשה עם דשת התאוצה. פרק זמן ארוך. עכשיו, אותה נורית תדלק לי, אם היא לא נדלקת, המשמעות היא שזווית השיפוע לא מספיק חזקה, ולכן אין סיבה ש-Easy Start יופעל. כאשר הזווית היא יותר קיצונית, נורית ירוקה נדלקת של מקסי, כלומר הבקרה זיהתה והפעילה את ה-Easy Start לצורך בלימת האוטו באותו לחץ שיורי של אוויר שאני למעשה יוצר בדוושת הבלם באופן נקודתי. אחלה. אוקיי, תראו לפתיחת הגריל, מזכיר לכם מתחת לאות A במילה מן, אני אכניס את זה פנימה ולוחץ את הקלפה ומושך את הגריל כלפי מעלה. מה אנחנו רואים פה בחזית? מכל העיבוי, אוקיי, מכל התפשטות, פתח מילוי של נוזל קירור מזכיר G40 בלבד, אוקיי? פתח מילוי שמן, מזכיר שמן 5W30, סינתטי מלא, רצוי תקן תקנים של מן על הפח. נושא של פילטר מיזוג האוויר מעת לעת, אוקיי? תלוי בתנאי העבודה של הרכב. באחרונה אני מוציא אותו, פותח מפה את הקלפות האלה, אוקיי? ומחליק אותו החוצה, מנקה אותו עם אוויר בלבד משני הצדדים, הוא נקי, אני מחזיר אותו פנימה לתוך הבית שלו, כאשר הכיתוב מולי, כיתוב מולי ולא הפוך, בסדר? מחזיר פנימה עד הסוף וסוגר את המכסה, הכל פיקס. במידה ואני רוצה לגרור עם האוטו או לגרור את האוטו ויש צורך, אני פותח את המספרים פה כלפי מטה על ציר, מרים את הקלפה הזאת, כל זה יוצא החוצה, המסגרת הזאת, ואני יכול להרים את הוו גרירה, להוריד, לחבר ולנעול, ומחזיר המצב לקדמותו. כמובן, כאן שקלים לגרירת הרכב או לגרור עם הרכב. בשורה תחתונה, ברמת נהג כבאי, אין יותר מה לגעת כאן בכלום. אלה הדברים הכי בסיסיים. אני רוצה כדגש חשוב ביותר, בנוזל קירור ושמן, במידה וקיבלתי התראות על מפלס נמוך, חייב לטפל בזה במיידית, היות ואותם התראות הן כבר בגדר של אירועים שליליים בבקרה, ואני לא רוצה רק כך התעסקות מול המוסך או מול היצרן, תביעה שנדחית. אני חייב לטפל כי הכל מתועד, לא לתת למערכת, לבקרה או למצב להידרדר, אוקיי?